Ano? Makibano? מה זה לופה? תסתכלו. אם היה לי קשה לי להגיד. אם היה לי קשה לי... לופה, לופה! מה זה לופה, אמא? לופה, לופה! באמת בנות שקיבלנו. ייי! זאת החבילה שאבא ביקש? איזה כיף. יפה? בודי, בודי, בודי. וואו. מה זה? בודי? הייתי תינוקת פעם. תראה, הייתי תינוקת פעם. איפה היית תינוקת? כאן. תראי לי. כאן.